שבאים לערוץ שלי, מלא זמן לא עשיתי סרטון, אבל הנה אני חזרתי. בסרטון של היום יש חול מיוחד לפורים עם כל מיני דברים שווים שממש כדאי לכם להזמין לכבוד החג. אם אתם רוצים לצפות, keep on watching! טוב, אז גם לסרטון של היום, שין שלחו לי חבילה ענקית, ולפני שאנחנו ככה פותחים אותה ביחד, אני רק רוצה להזכיר שיש לי קוד קבוע, אורטל 15, שנותן לכם 15% הנחה מכל סכום סופר שווה, אז כדאי לכם ממש להשתמש בו. ובלי עיכובים נוספים, בואו נפתח את החבילה הזאת. Oh my gosh! זה לא נראה כמו בתמונה, אני חייבת לציין. אני הזמנתי כאילו וויקאפס, והזמנתי בכל הצבעים, כי אתם יודעים ששמים פאה, אז צריך בעצם לשים משהו שמכסה את הראש לפני. באתר זה היה נראה אחרת, אז ככה זה נראה אצלי, וזה מה שמציעים באתר. יש פה יותר קהים ויותר בהירים, אתם רואים? אז זה באמת בצבעים שונים. טוב, שמתי את זה על הראש שלי. אני נראית מזר, אוקיי, אוקיי, בואו נתעלם מזה, אוקיי? בואו נתכחש. יש לי פה את הפאה הראשונה שאני הולכת לנסות, ככה היא באה, זה ממש מגניב שהיא באה כאילו עם קרטון כזה, כאילו, ששומר על זה. צריך מישהו שיסביר לי איך שמים פאות. בם! בם! טוב, חוץ מזה שאני ממש לא יודעת איך לשים פאות, אני חושבת שהיא ממש מגניבה, יש סיכוי ששמתי אותה לא נכון, אני ממש לא יודעת. בוא נראה שזה מגניב אם כי צריך לקצר את זה לפי דעתי. קורל, מה? איך אני נראית? את רוצה שאני אסדר לך את זה? רצוי. יא, תודה רבה. למה את נראית כמו? מושתה כמו, לא יודעת. עוד לא התחתנתי, את רוצה שאני אתגרש? זה ממש... אני לא יודעת, כאילו, היא נראית טבעית, היא לא בועקת מדי. אני לא יודעת, אני ממש אהבתי. טוב, יאללה, חברים, פאה שנייה, והיא ממש ממש מליבה אותי, כי זו פאה שהיא חלקה וארוכה. תראו את הנס השמימי הזה, כאילו, מה זה הדבר הזה? איבדתי את זה לשנייה. בכל מקרה, ככה הפאה נראית. אוללה. ככה נראית באתר. Come to my rescue. תגידו שזה לא פאה מושלמת. מה זה? אני אתן לך אחרי זה. מאז שקיבלתי את הפאה הזאת, אני עברתי לפלנטה אחרת, חברים. היא אפילו לא, כאילו את רואה, היא גם לא בוהקת מדי, אז היא לא נראית זולה גם. זה מטריף אותי, יואו, איזה חוט מטורפת יש בשין מבחינת פאות. לא ידעתי, לא ידעתי, חברים. בואו ננסה את הפאה הבאה. They were fake. Of course they were fake. טוב, חברים, יש לנו עוד פאה. הפעם היא סוג של קרה. וממש אמרתי לעצמי שקיבלתי את הפאה הזאת, כאילו, זה נראה כמו של בלק ווידו. You guys! אחותי נושרת בטירוף, ראית? כן, מה זה הדבר הזה? אני שמתי אותה עליי עכשיו, וכל זה נשאר ממנה. אני מזועזעת עד עמקי נשמתי, כי הפאות מקודם ששמתי היו ממש טובות. אבל זאת פשוט נושרת. היא מנשירה יותר מבוגי. תגידי להם, לצופים שלך. הם שומעים אותך. היא מנשירה יותר מבוגי. זועזעת. יש את הרצוי ויש את המצוי. הרצוי זה להיראות כמו בלק ווידו. מה המצוי? אני חושבת חליסי, אבל זה לא מצוי. דוק מ-Back to the Future. משהו בפאה הזאת? את נוגעת בה, היא נושרת. היא נושרת, היא פשוט נושרת, what the fuck. חברים, לא אהבתי אותה, היא מנשירה בטירוף. היא פשוט נוראית. באמת, אל תזמינו אותה, אוקיי? יש גבול. לכמה אני יכולה להמליץ. טוב, סתם בשביל הקטע, תראו איך היא נראית. תראו, אפילו לא מלאה. חסכו אלינו! ביי! יאללה חברים, פאה אחרונה, ואז אני אעבור לתחפושות שקיבלתי משין. יש לה פוני. זהו.
מה שכן, תמיד עם הפאות האלה צריך לקצר את הפוני. טוב, אני חייבת להגיד שהפאה הזאת לא מנשירה כמו הקודמת. נראה שהיא מאותו חומר שפשוט נדפק לבגדים שלי, אני לא יודעת למה, אבל היא לא מנשירה כמו הקודמת. אני מרגישה איתה ממש חמודה. אז כן, ממש ממש אהבתי יותר. איך אני נראית, קורל? קורל, איך אני נראית? Gorgeous. Thank you. יאללה, בואו נעבור לתחפושות. יאללה, הורדתי את הפאות החביבות, ועכשיו אני עוברת לתחפושות. זו התחפושת הראשונה שמעניין אותי לבדוק. ככה היא נראית אצלי. וככה היא נראית באתר. זאת התחפושת. האורך נראה לי בסדר. מה שיותר הפריע לי זה העובדה שזה קצת גדול. כאילו אתם רואים את ההבדל. אם אתם רוצים לקחת את זה, אני באמת ממליצה לכם להזמין מידה פחות. טוב, זו התחפושת הבאה שהזמנתי. כעיקרון שמתי את זה כבקאפ ובסוף לא קיבלתי את מה שרציתי, אבל קיבלתי את זה. אבל הבאתי יכולה להראות את כולה, אני כאילו ממש משתדלת. יש לה בד כזה מאוד דק, ויש לה טול מתחת. אני מתה לנסות אותה, אז בוא נראה איך היא נראית. טוב, אז אנחנו בפריט האחרון להיום. הזמנתי כזה סט שבא גם עם סינר. וגם עם כובע. וככה נראית הסמלה. וככה זה נראה באתר. כמובן שממש לא רציתי שייצא מצב שכל התחפושות שלי הן די דומות, אבל לא היה מבחר כזה גדול מבחינת התחפושות. זאת אומרת, היו המון המון תחפושות של כאילו מייד כזה של אוקטובר פסט. אבל רציתי להזמין גם עוד דברים, אבל לא נשאר במידות. אולי הם יחדשו את זה כמובן קרוב, אני מאוד מקווה. בואו נבדוק איך זה נראה עליי. הלו, הלו. טוב, זאת התחפושת הירוקה על קורל. היא לא בדיוק מיני. היא די מידי כזה. מה שאת רוצה, תעשי להם סיבוב, מה שאת רוצה, תראו איזה יפה זה יושב עליה. וזו התחפושת השנייה, היא מגיעה עד לפה. ארוכה, לא קצרה מדי, היא טיפה לה הייתה גדולה עליי, אבל מה שטוב פה זה שיש את הסינר. אז אני יכולה לקשור אותו, וככה זה יראה צמוד. מה את חושבת על התחפושת שהבאתי לך? קודם כל, התחפושת הזאת אמרת להם שהיא במידה שמאל. כן, כל המידות שהזמנתי זה מידה שמאל. אז אני חושבת שהיא חמודה, היא מחמיאה, היא עושה כזה גוף יפה והיא לא קצרה מדי, תראו, אם אתם יכולים לראות. יש מתחת כזה כמו... טול, יש שם טול. כן. שזה ככה לא מתנפנף יותר מדי ברוח, וזה מאוד מאוד נוח, זה לא קצר מדי, ואני אהבתי, זה מאוד מאוד מחמיא. אני מסכימה, גם שלי ממש חמוד, בעצם זה שזה בא עם סינר וכובע, זה עוד יותר מוסיף. אהבתי, שווה ממש. טוב חברים, הגענו לסיומו של הסרטון, איתי כאן נמצאת קורל, אני בדרך כלל זו שמסכמת את הדברים האלה, אבל הפעם אני רוצה שקורל תסכם. שלום חברים, מה שלומכם? כאן קורל. לא נראה לי שהופעתי בחיים בסרטון של אורטל ביוטיוב. זו פעם ראשונה שהיא מופיעה בסרטון. כן. יאללה, אז קורל, מה את חושבת על הפריטים שקיבלתי משיעים? הכל פח. סתם, לא. אני חושבת שהם יפים, הם נראים טוב, מחמיאים, אני אהבתי במיוחד את התחפושות, אבל הפאה הבלונדינית, זה עזר. היא נשרה, ליטרלי נשרה. טוב חברים, אז גם אני אעשה סיכום קצר. הפריטים היו ממש טובים גם מבחינות מידות, גם מבחינת איכות. נורא התפלאתי לראות שבעצם יש פה מחשבה בפריטים הקטנים, כמו ההדפס הזה. הפאות היו ממש ממש טובות, באמת. אבל הפאה הבלונדינית נשרה לי בידיים, אז שתינו מסכימות של הפח. אין מה לעשות עם זה. בכל מקרה חברים, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו ללחוץ לייק. אם אתם חדשים פה, היי, יש לי עוד תכנים דומים בערוץ שלי, אז אני ממש אשמח אם תעשו סאבסקרייב. אל תשכחו לעקוב אחרי אורטל ברשתות החברתיות. יש לאורטל אינסטגרם שנקרא אורטל פלדמן, ויש לה יוטיוב, אונלי שורטל, וטיק טוק, אונלי שורטל. ושורטל ספאם, שזה חשבון ספאם שלי בטיק טוק. בדיוק. זאת המנהלת החדשה שלי. תודה רבה שצפיתם בסרטון ונתראה בסרטון הבא שלי. ביי!